בוקר טוב. עדיין בוקר, כן, היום הזה התחיל קצת מוקדם. זה אני תום צלע, מצוות בלוגלי. כמה מכם מכירים קצת בלוגים? בעלי בלוגים? וורדפרס? הייתי פעם. מה זה? הייתי פעם בלוג. וואלה? כן. בטח בבלוגר, זה בטופ 10 היום מבחינת כניסות. אז קצת עלינו, לבלוגלי. דבר ראשון, אנחנו שלושה מקימים, אלעד זלומון, שחנית כהן, מי שמכיר, מי שקצת קורא בבלוגיה הישראלית, נקראת אחי דקר, ואני, ייצוג משפטי יש לנו, שאין מה לעשות, זה מה שנדרש בשביל להקים היום שירות בלוגים. וגם חבר'ה מהקהילה, מי שמכיר, יונתן קלינגר, שנותן לנו מדי פעם קצת ייעוץ משפטי, רני ניב ארקן, שהיום מעמד לקבל פרס מטעם המקור על העבודה שהוא עושה עם וורדפרס, סרית אמר, שרון גפן, בתחום תבניות, ושחר שמש, אני מניח שאתם מכירים אותו מהמקור, שעשה את היבוא של מישראבלוג לוורדפרס. כן. יכול לנסות. אז מה זה בלוגלי? בלוגלי היא בעצם מחסניית בלוגים, או בעברית יומני רשת. עדיין? קח את המיקרופון, פשוט להצמד עליו. יותר טוב? לעמוד מקובע? מה? יכול לנסות. אז בלוגלי היא אכסניית בלוגים, או בעברית יומני רשת, מקום שבו בעצם אנשים יכולים לבוא ולכתוב בצורה הכי פשוטה, להביא בעצם את מה שהם רוצים להביא לרשת, מבלי לדעת ה-HTML, מבלי להבין את התשתית, מבלי לעשות בעצם שום דבר פרט לבאמת לשפוך את הלב, לשפוך את הראש ולהגיד מה שהם רוצים. יש עוד בלוגיות בארץ, אני מניח אתם מכירים אולי את הבלוגיה של תפוז, או את מה שהיה בזמנו ישראבלוג, היום שייך לננה 10. בעולם יש את בלוגר, היום מבית גוגל, שהוא בטופ 10, לדעתי מקום חמישי או שישי בעולם מבחינת הטראפיק, ואת wordpress.com. שwordpress.com, אגב, עוד רגע נגיע אליהם. בלוגלי בעצם רץ על קוד פתוח, שזה הנושא שבעצם באתם לשמוע עליו היום, בכלל בכנס הזה. תשתית למפ קלאסית, למפ למי שלא מכיר או למי שמכיר קצת, בעצם ראשי תיבות של לינוקס, מערכת הפעלת לינוקס, במקרה שלנו אנחנו משתמשים בסנטוס, שזה איזשהו דריבטיב של רדט. אפאצ'י, שרת הווב, שרת לדעתי הכי נפוץ היום בעולם. MySQL, בסיס נתונים, גם קוד פתוח, היום בבעלות סאן. כמה? אוקיי. ו-PHP, שפת סקריפטים מבית זנט, למי שמכיר, חברה ישראלית, בעצם שמאפשרת לכתוב אתרים דינמיים ולהביא אותם לרשת. ובנוסף, WordPress MU, או MU, לא כל כך בטוחים איך להגיד את זה. קצת על הזמנים, בלוגלי כאתר, לקח לנו להעלות אותו לאוויר תוך חודש וחצי. אתם יכולים לראות פה את הזמנים, ב-26 לספטמבר, בעצם אלעד פנה אליי ואל חנית, אמר, חבר'ה, בואו נעשה משהו. הוא ראה שאנחנו פעילים בתחום של בלוגים בארץ. יום אחרי אני הצעתי את השם, ב-29.9 עלה שרת שבעצם יכלנו להתחיל לעבוד עליו, ותוך חודש וחצי בעצם עלינו עם השירות הזה, שרת מולטי-יוזר בלוג, באוויר. יומיים אחרי זה אהוד קינן פרסם את זה בוויינט, ופה התחילה החרדה שלנו, איך בעצם זה יחזיק מים.
כי באותה נקודת זמן באמת השתמשנו במשהו שהוא גם מבחינת וורדפרס, איך שהם הוציאו את זה, הוא היה מאוד מאוד חלקי ולא אפוי. אז מה זה MU בעצם? MU זו גרסת מולטי-יוזר, מרובת משתמשים של תשתית הבלוגים הנפוצה וורדפרס, נכתבה על ידי חברת אוטומטיק שמפעילה גם את wordpress.com. wordpress.com היום נעמד בין 2.5 ל-3 מיליון משתמשים, אותה תשתית. כפי שאמרתי, לא ברור איך לבטא את השם, MU, MU. חברת אוטומטיק שחררה את ה-wordpress MU, את אותה תשתית שמריצה את האתר שלהם, את wordpress.com, לעולם כקוד פתוח. בהתחלה זה התחיל כמשהו שהוא היה מאוד מאוד כזה בוסרי ולא כל כך ראוי לשימוש, זה בעצם אותה נקודת זמן שאנחנו התחלנו להשתמש בו. התשתית הזו נועדה מבחינתם לתמוך בעשרות מיליוני כניסות ביום, מיליוני בלוגים. כמובן, אם אתם יודעים איך לתפעל את זה, דבר אחד לשים את התשתית הזאת על שרת ולהגיד יופי, מהיום אני מתחיל להריץ שירות כזה, לבין באמת לתמוך בריבוי משתמשים, בריבוי כניסות. הקוד ומבנה הנתונים מאוד מאוד קרוב לוורדפרס, לאותה תשתית של בלוג בדיד. זה טוב ולא טוב. מצד אחד, וורדפרס כל הזמן מתקדם, wordpress.com עוד כל הזמן מתקדם. התאימות קוד היא בין 95% ל-98%, בעצם באו וארזו את התשתית של הבלוג היחיד, שמו מעליה את התשתית של ריבוי המשתמשים. דוגמה אחת רעה, אם אפשר להתייחס לזה ככה, זה נושא של מבנה נתונים. בוורדפרס הרגיל, פתחתם אותו, יש לכם משהו כמו 12 או 15 טבלאות בדאטאבייס. וורדפרס MU, כל פעם שמישהו פותח בלוג בתשתית הזו, 8 טבלאות. תעשו חישוב מה זה 10,000 משתמשים, או 100,000 משתמשים, או מיליון משתמשים. מאוד לא נחמד, סימפטי. איך בעצם מקימים שירות? אגב, תרגישו חופשי, דיון פתוח, אם מישהו רוצה לשאול שאלות, להעיר הערות, בבקשה. כל הטבלאות החדשות שנוספות לכל משתמש שהן מוספות לאותו דאטאבייס? זה אחד היתרונות שיש ב-MU, שעצם זה שבאמת נוצרות אותן 8 טבלאות, גם אומר שאפשר ליצור אותן על דאטאבייסים שונים. בכלל גם יש מודל של writer ומולטיפול readers, כלומר בעצם אפשרות של אם מישהו רוצה לכתוב אז פעם אחת הוא כותב למאסטר דאטאבייס, רפליקציה ורידר דאטאבייסס. היום בלוגליד זה כל פעם שיוזר חדש פותח פה? כל פעם שיוזר חדש פותח, אני חושב שאנחנו אפילו מוסיפים עוד שתי טבלאות. והדאטאבייס יודע להתמודד עם כמות עצומה של טבלאות? מסתבר. MySQL עם MyAsm. אבל כן, זה בהחלט, באמת אני אלך אפילו צד אחד אחורה. זה בעצם מודל של shared hosting, שבעצם כל אחד שפותח איזה משהו משתמש בשם טבלאות. כן. זה נקודה ששווה לחזור אליה. ציינתי שגם קוד וגם מבנה נתונים מאוד מאוד קרוב לתשתית וורדפרס. וורדפרס, למי שלא מכיר, תשתית מאוד מאוד נפוצה, ואחד הדברים שמייחדים אותה ומעצם היותה קוד פתוח, יש מאחורה קהילה מאוד מאוד גדולה של מפתחי פלגינים ומפתחי תימים, כלומר דרך בעצם לעצב מחדש את הבלוג, כך תזרוק תים, הבלוג שלך נראה שונה לגמרי, כך תזרוק פלגין, פתאום אתה מודד אוטומטית בגוגל אנליטיקס, או מאפשר תגובות משורשרות אחת מתחת לשנייה, או במקרה שלי פעם להציג את כתובת ה-IP במסגרת התגובה. ובאמת יש אלפים, יש ממש קודקס, יש אתר שנקרא קודקס בוורדפרס עם מאות אם לא אלפים של תוספים ותימים. וכאשר בעצם עובדים, שאמרתי מקודם שוורדפרס MU משתמש, הוא מאוד מאוד קרוב לאותו קוד מקור, זה גם אומר שאותם תימים ב-99% מהמקרים אפשר להשתמש בהם ללא שינוי, כמובן בפלגינים.
ולחזור אולי לשאלה שעלתה בנושא הדאטאבייס, אחד הדברים שפלאגינים לעתים עושים זה להוסיף עוד טבלאות, ואז בעצם מה קורה? ב-MU פתאום עוד נוספות לך עוד 4 טבלאות פר משתמש עבור כל משתמש, או עוד... נכון, ועבור כל בלוג נוצרת טבלת אופשנס והרחבות אם ניתן. בגלל זה כל פעם שאנחנו לדוגמה שוקלים אם אנחנו רוצים להכניס פלאגין, בזמנה הייתה פנייה, מי שמכיר את עמרי ידן, עושה את פיירסטאט, לפני, לדעתי לפני כשנה וחצי נפגשנו, אמר, וואלה בואו תשים את פיירסטאט, אז פיירסטאט היה מייצר מלי 5 או 10 טבלאות. מבחינתנו זה היה לחלוטין לא רלוונטי. היום אני יודע שיש לו כבר גרסה שהיא כן תומכת ב-MU בצורה טובה, אבל באמת צריך לקחת את זה בחשבון, ברגע שמפעילים תשתית כזו לריבוי משתמשים ורוצים להתחיל לתת, שירות, צריך לקחת כל דבר כזה בחשבון. בבקשה. בבקשה. במקור לא היה שיתוף פעולה כזה, היום אני יכול להגיד לך שהיום אנחנו בעצם מתחזקים גרסת MU שאנחנו נותנים אותה להורדה, והתרגום שנמצא בה הוא מתבסס על התרגום של רן. אבל כמובן אנחנו מכירים את רן, מדברים איתו, יש קשר, אבל מעבר לתרגום, שאלת התרגום שלו לטובת ה-WordPress MU שיוצא לכלל, אין מעבר לזה. בעצם, אם אתם שחררתם את מה ששינית ב-WordPress MU, אז אם אני או מישהו אחר החליט לפתוח מערכת בלוג מכביכול משלו ובכל, כן. אז אתה מתפרץ לדעת פתוחה, רק נמשיך עוד טיפה ואז? אני רוצה להגיד שאני עכשיו בשאלות, לא נשמע לי את זה. כן, תודה. אז כן, זו שאלה מצוינת בעצם. מה, אוקיי, אז באמת אני יכול לקחת תשתית כזו של MU ולהרים שירות. אני גם יכול להגיד לכם, אגב, התקנה לוקחת בדיוק 10 דקות למי שקצת יודע DNS ו-MySQL, שום בעיה. אבל זה לא ככה, לתת שירות, ברגע שאתה נותן שירות למישהו מעבר לעצמך, בייחוד שאתה מדובר על הרבה משתמשים, זה בא עם אחריות כלשהי, וצריך לקחת את זה בחשבון. כלומר, היום אנחנו, כמי שמריצים את בלוגלי, אנחנו אחראים לכך שאנחנו ממשיכים לתת שירות, והיו לנו אגב את התקופות הטובות יותר שלנו והתקופות הפחות טובות שלנו, וזה להיות מחויב לגיבויים ושלא נאבד חומר ושזה זמין וזה נגיש, ואם יש בעיות אז לתת להם פתרון בזמן כמעט אמת, וזו המציאות. אז נכון, כל אחד יכול לקחת ולהוריד, ויש כאלה שעשו את זה והורידו וגם מורידים היום, וחלקם למעלה וחלקם לא, נעלמו אחרי כמה חודשים. ובנושא הזה בעצם איך מקימים כזה שירות. אז דבר ראשון, בחירת ספק. היום מי שקצת מכיר את התחום הזה יודע שיש קומודיזציה היסטרית בשוק. אתם נכנסים, אתם מחפשים ווב הוסטינג, יהיה לכם יותר, לדעתי אתם יכולים למצוא מספר מקביל הוסטינג ומספר אתרי סקס, אם לא באיזשהו קירוב. דבר, אז באמת צריך להסתכל, לראות, צריך ללכת לפי gut feeling, לראות שאתה אוהב את הספק, אתה מרוצה מהתגובות שהוא נותן לך, לפנות אליו, לשאול שאלות, לפעמים שאלות קשות שהוא לא כל כך אוהב לענות עליהן, ולנסות לקבל איזושהי תחושה אם זה מישהו שאתה תוכל להיות איתו עוד חצי שנה ושנה ושנתיים, או זה מישהו שעלול להיעלם תוך חודש וביחד איתו הדאטה שלך אם לא גיבית. דרישות המערכת, כפי שציינתי, WordPress MU מבוססת LAMP, היום כל הוסטר כמעט יוכל לתת, בעצם לתמוך לכם או ב-WordPress או ב-WordPress MU, כולם מציעים לינוקס, כולם מציעים אפאצ'י, כולם מציעים PHP ו-MySQL.
יכולת צמיחה, מה שהזכרתי מקודם, מישהו שאתם... שאני אומר שמישהו שיהיה שם עוד חצי שנה, זה לא רק יהיה עוד חצי שנה מבחינת, הוא ישרוד את התחרות הנוראית בשוק הזה, אלא גם יכול להיות שם שאתם תרצו לגדול עם השירות, שבמקום שני בלוגים אתם צריכים לתמוך פתאום ב-1,000 בלוגים וב-10,000 בלוגים וב-100,000 בלוגים. וחשוב להבין גם את התשתיות שאתם מתבססים עליהן. להקים את השירות, אמרתי, לוקח 10 דקות, אבל להקים שירות זה לא הכל. ושוב נכנס פה הנושא של יש בעיות, וגדלים, וככל שגדלים הבעיות נהיות יותר מחריפות עם הזמן, וצריך לדעת להתמודד עם זה, וצריך להכיר את התשתיות שבהן משתמשים. עוד בנושא הקמת שירות, היום, אני לא יודע כמה מכם בקיאים, יש את הנושא של VPS, Virtual Private Server, VDS, Virtual Dedicated Server, לעומת שרתים יהודיים. אם פעם, כל תוכנה שהיינו רוצים להתקין, היינו באים, לוקחים שרת, מתקינים עליו מערכת הפעלה, מתקינים עליו את האפליקציה, עושים טוויקינג וכו' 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 וכו'. היום לא, היום יש לנו את האופציה של וירטואליזציה. מה שזה אומר, שרת כבר רץ, איפשהו, בדרך כלל גם לא מעניין אתכם איפה, אתם משלמים איקס כסף, ותוך חצי שעה אתם מקבלים הודעה שהשרת שלכם למעלה, ובעצם מעלים תמונה של אותה תשתית LAMP, אותו לינוקס, אפאצ'י, MySQL ו-PHP, מעלים אותה לשרת שהוא כבר קיים, ומריצים את זה בתור אינסטנס על אותו שרת. היתרון של VPS, זה דבר ראשון עלות, הצמיחה בלחיצת כפתורים. היום אני לוקח VPS עם X כמות זיכרון ו-Y כמות דיסק, בלחיצת כפתור בדרך כלל אני יכול להעלות את זה, וזה שוב כל נושא היכולת צמיחה. גיבויים גלובליים, כאשר אתם מדברים על VPS, אז ה-VPS הוא בעצם, זה תמונה על הדיסק, אותה תמונה מגובית בדרך כלל ברמה יומית, לאורך תקופת זמן. אם הייתה לכם איזושהי בעיה, אותו VPS מת לכם, בדרך כלל הספק, ושוב זה אותו gut feeling והשאלות הקשות צריך לשאול, בדרך כלל תוכלו לקבל גיבוי של עד 14 יום אחורה. ממש, כאילו, זורקים לכם את האימג' רבע שעה אחרי זה אתם למעלה עם איפה שהייתם לפני שבוע ולפני 14 יום. והוא נטול השפעות של בעיות חומרה. כלומר, היום האימג' שלי רץ על מחשב X, מחשב X נדפק לו הזיכרון, נדפק לו הדיסק, CPU, מה שזה לא יהיה, בכלל מעניין אותי. לוקחים את האימג', אחרי 15 דקות אתם למעלה על שרת אחר. VDS, אותו דבר כמו VPS פחות או יותר, אבל זה בלעדי, כלומר לא רצים ביחד איתכם, ולא ציינתי את זה על VPS, בדרך כלל על מחשב אחד שמריץ את ה-VPS ירוצו כמה אינסטנסים, ירוצו במקביל ללחם עוד 10, עוד 20, תלוי בספק, תלוי כמה אתם משלמים. VDS, אתם יושבים על שרת, אבל שוב באינסטנס וירטואלי, כלומר יכולים לקחת את האימג' שלכם עכשיו ולזרוק אותו על מחשב אחר, אתם לא מושפעים מבעיות חומרה, גיבויים וכו'. מה הם ניצויים אבל? זה היתרון של, בדרך כלל יש עוברת של בין 10% ל-20%, וכמובן ב-VPS זה יותר גרוע, כי בדרך כלל אתם לא אינסטנס היחיד על השרת, וזה באמת היתרון פחות או יותר לטעמי היחיד היום בשרת יהודי, זה שאין עוברת של וירטואליזציה, ויש גמישות יותר גדולה בחומרה. שאלה אם דוגיה של יותר מ-200-300 אלף איש, בכלל להישאר ב-VPS? כן. אנחנו היום אנחנו על VPS גדול. עד לא מזמן, אני לא יודע כמה מכם משתמשים בבלוגלי או קוראים בבלוגלי, לפני לדעתי חודשיים עשינו את המעבר, שינויים מאוד, התקופות הפחות טובות והתקופות הטובות, שינויים מאוד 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 משמעותי, עם מעבר לספק אחר גם. מי הספק? מה זה? מי הספק? כן, התחלנו בסייט 5, היינו ב-Host for Web אם אני לא טועה, ועכשיו אנחנו אצל... תכף אני זכר. דרינגוף? מה זה? דרינגוף? לא, לא. אתה אומר שזה VPS גדול או VDS גדול, זה מה שאתם... פיזית יכול שאתה רץ כאילו על כמה שרתים שמחלתך זה שרות? לא, זה לא נוד כמו נניח
בגוגל, השירות הזה של גוגל בקלאוד של קומפיוטינג, שאין לך מושג על מה אתה רץ ויכול להיות באמת שאתה רץ. פיזית אתה תמיד על שרת אחד במודל הזה, כן. ועוד מבחינת הקמת שירות, להיות פרנואידים. הבטחה, כל אותה תשתית למפ ווורדפרס אמיוז, הדברים שמשתנים, מתעדכנים. אגב, מעבר לאותה תשתית למי שעקב לאחרונה, דוגמה היה את הנושא של DNS poisoning, אתם צריכים לוודא שוב שהספק שאתם סומכים עליו, שהוא מעדכן את התשתיות שלו, אתם אחראים על לעדכן את התשתיות שלכם, להיות מודעים בכלל למה קורה. כמובן גיבויים, עדכונים וניטור אקטיבי של המערכת. בעיות. בעיות בדרך כלל מתחילות עם הצמיחה. זה הבדל מאוד משמעותי אם מחסנים, אתה מחסן בלוג אחד או 10 בלוגים, או 100 או 1,000 וכו'. בדרך כלל, בעיות, עם הצמיחה, בעיות או שהן מתחילות או שהן מחריפות. כלומר, אם היה לך משהו שהתעלמת ממנו, שהיית ב-100 בלוגים, הבעיה הזאת יכולה להשפיע עליך בסדר גודל יותר ב-1,000. עוד נקודה ביחד, שגם באה ביחד עם צמיחה, בבלוגינג כמו בשאר האינטרנט יש זבל, אז נכון גם לגבי אנשים וגם לגבי תגובות. כלומר, מי שקצת עוקב אחרי אותו החוק שרוצים לעשות בארץ על הטוקבקיסטים וכו', אני נגד החוק, אני מבין אבל למה יש טענות מהצד השני שמבקשים שלא תהיה אנונימיות. המון לשון הרע, אנחנו ספציפית, הזכרתי את זה בעמוד הראשון, יש לנו היום ייעוץ משפטי, כי אנשים פשוט, יש להם בלוג, נוח להם שהם אנונימיים, כותבים מה שבא להם, לפעמים לא כל כך הוגנים, שלא לומר רוצים לשון הרע וכו'. ספציפית אנחנו חושבים, כאילו אם אתם רוצים להרים כזה שירות, תגבשו לעצמכם איזושהי מדיניות ותעמדו מאחורה באופן עקבי. אנחנו ספציפית מתייחסים ללשון הרע, או מישהו שאומר שיצא כנגדו לשון הרע, במידה והמשתמש שלנו מנסה להסתתר מאחורי האנונימיות שבלוגלי נותן לו, אז הוא מהר מאוד ימצא את עצמנו ללא בלוג, הוא ימצא את עצמו ללא בלוג, אבל אם הוא לוקח אחריות על מה שהוא אמר והוא מוכן להזדהות ולהילחם על מה שהוא רוצה לומר, אחרי ייעוץ משפטי ובדיקה באמת שלא, כאילו, סינטקטית שאין בעיות של לשון הרע, אנחנו בדרך כלל נתמוך ונהיה מאחוריו. כמה זמן שאתם מבזבזים? ייעוץ משפטי, לא, אנחנו לא עסוקים בזה כל היום, אבל זה מספיק. שוב, מי מכם שירצה להוריד את ה-NU או בכלל להתחיל שירות מהסגנון הזה, ראוי להיות מודעים לבעיות האלה. זה לא התעסקות יומיומית, אבל שפתאום אתה נמצא שבוע בדאגות של תתבע או לא תתבע, זה לא נעים. וזה לא חייבת להיות התעסקות כל הזמן של, כאילו, העורך דין שלי, והוא אמר, וזה אמר, וזה אמר. בעצם זה שאתה יודע שמישהו מאיים עליך בתביעה בגלל ש... וזה רוצה, כאילו, אנחנו רוצים להיות במעמד הזה, שוב, אם המשתמש שלנו מוכן להזדהות ורוצה לעמוד על זכותו לומר את מה שהוא בעצם כתב בבלוג, אנחנו, אחרי הייעוץ המשפטי המתאים, אנחנו נשתדל לעמוד מאחוריו. והצד השני של זה, זה זבל. היום מאוד מאוד נפוץ נושא של כמה דברים, גם קומנטים של זבל, כלומר המון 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 הודעות שנכנסות, נכתבות על בלוגים שקיימים בתוך מערכת כזו. וורדפרס, בגלל שהיא תשתית כזו נפוצה, היא גם מטרה מאוד מאוד ברורה ועל הכוונת של מפיצי ספאם למיניהם. יש גם נושא של מה שנקרא ספלוגים, ספאם בלוגס, זה בלוגים שכל מיני אנשים פתחו, יצרו פוסטים שכל הפוסט זה סקס, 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 ויאגרה, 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 בלו פיל, גט איט היר, תלחצו על לינקים וזה יוביל לאתר.
אז זה גם דבר שאנחנו צריכים למדוע, ויש נושא של טרקבק ספאם שהוא די דומה לקומנט ספאם, רק שהוא יותר אוטומטי. ספציפית אנחנו בבלוגלי כתבנו תוסף שמטפל בבעיה הזו. אנחנו היום לא משחררים אותו. זה סוג של security by obscurity. ברגע שאנחנו נוציא אותו החוצה, מי שכותב בעצם ספאם או מנגנונים של ספאם יוכל לראות איך אנחנו מבצעים את ההגנה וככה לעקוף אותה. אני יודע שזה לא, בייחוד בפורום הזה, זה לא כל כך פתרון נהות, security by obscurity, אבל זו הדרך שבחרנו להתמודד עם זה, לעומת מנגנונים אחרים שפשוט היו עולים לנו הרבה מאוד כסף. אתם לא מחויבים לשחרר את כל התוספות לקהילה? לא, אנחנו תכף נגיע לנושא הזה. אמרתי. קוד פתוח. הקוד של NU באנגלית שוחרר תחת רישיון GPL 2.0. ולשאלתך, אין חובה לשחרר את הקוד כל עוד אין הפצה של התוכנה. ומה זה אומר? כל עוד אני לא מפיץ את... נניח לדוגמה קח את אופן אופיס. אני נותן אופן אופיס להורדה, תחת GPL 2.0 אני מחויב גם ביחד עם אופן אופיס לתת את הקוד. אבל זה לא מה שאני עושה, אני לא מפיץ תוכנה, אלא אני נותן שירות ווב. ובמקרה הזה אין לי שום חובת הפצה תחת GPL 2.0. המצב אגב שונה לדעתי ב-GPL 3, אני לא בטוח. לא שונה. לא שונה? אותו דבר? יש רישיון אחר, זה יותר GPL. יש GPL, וזה לא תחתיו. אוקיי. בחודשים הראשונים של בלוגלי די הציקו לנו לנושא הזה, אגב. באו אנשים ואמרו, רגע, אתם משתמשים בוורדפרס אמיו וככה וככה וככה, תשחררו את הקוד. היו אנשים שעשו את זה בצורה יותר נחמדה, היו אנשים, אני זוכר מקרה אחד ספציפי של מישהו שאני צריך את זה בשביל אחותי, היא צריכה את זה בשביל משהו, אתם חייבים לשחרר את זה. כל מיני יציאות לא עזויות לגמרי. מאחר ואנחנו התמאמנו עם השחרור של קוד המקור, למרות שאנחנו הצהרנו די בהתחלה שאנחנו הולכים לשחרר את הקוד. הסיבה שאנחנו התמאמנו עם זה, אגב, זה היה כי התבססנו על קוד מאוד מוקדם של MU. כשאנחנו התחלנו לפתח את MU בעברית ובכלל את בלוגלי כשירות, וורדפרס היה לפני שחרור גרסה 1.0, ואני יכול להגיד לכם שגם 1.0 לא הייתה מי יודע מה. עשינו שם עשרות תיקונים, נושא של עברית, RTL, LTL, כאילו BD בכלל, דוגמה מיונים ברגע שמדובר על משהו שהוא לא אותיות באנגלית, המון המון תיקונים, דבק חבלים ואבקת חשמל, מי שהיה בצופים, מכירו את זה אולי. התחלנו לספק עוד מקור בוסרי על בסיס בקש שתקבל במרץ 2007, כלומר כמה, 3-4 חודשים אחרי שיצאנו עם, אולי 5 חודשים אחרי שיצאנו עם השירות, פשוט מי שהיה פונה אלינו היה מבקש, היה מקבל מאיתנו לינק לתרגז עם הקוד, ללא תמיכה, מי שרוצה, בבקשה. ובנובמבר 2007 פתחנו תת מתחם תחת בלוגלי, MU בלוגלי CIL, לשם אגב אתם הולכים אם אתם רוצים להתקין MU בעברית, אתם יכולים להוריד, להתקין, יש שם גם פורום תמיכה, יש גוגל גרופ תמיכה של זה, ואנחנו מציעים היום את גרסת MU 1.5.1, שזו גרסה בעצם מקבילה לגרסה ששוחררה לפני כחודשיים אם אני לא טועה, על ידי אוטומטיק, ואנחנו כבר עובדים על גרסה הבאה שזה 2.6, יש קפיצה מאוד משמעותית בין שתי הגרסאות. וראוי אולי לציין שבלוגלי עצמו כתשתית לא שודרגה לגרסאות האלו, בגלל הרבה מורכבויות אנחנו מתכוונים לעשות את זה, אבל עדיין לא שמה. לא. אם יש רגע, אם יש שאלות על מישהו? כן, בבקשה. כן, מבחינת מימון, איך אתם עושים כסף? אוקיי, אחד הדברים שאנחנו... אולי לא אמרתי על בלוגי, כשאנחנו התחלנו את בלוגי, התחלנו את זה בעצם למטרה של... לי עדיין יש, אני לא מעדכן אותו, יש בלוג, לחנית כמובן שיש בלוג למי שמכיר אותה, וכנ"ל לאלעד.
תמכנו באנשים בגוגל גרופ שעסק בוורדפרס ובכלל באימיילים, וכתבנו תוספים ותבניות וכו'. ומתוך הקהילה הזאת גם היה לנו את הרצון בעצם לבוא ולתת לה את השלב הבא, איך מישהו שלא מכיר את וורדפרס ולא יודע מה זה PHP ו-MySQL ולשנות ולהתקין וכו', איך בעצם אנחנו נותנים לו את הדבר הכי פשוט. וזה מה שעמד לנגד עינינו, לא הצד הכלכלי. יותר מזה אני יכול לומר, היום בבלוגלי אני חושב שאנחנו הבלוגיה היחידה שלא מכניסה פרסומות בכלל. אם מישהו רוצה להכניס פרסומות מטעם עצמו, הוא מוזמן. אנחנו מאפשרים לו תוסף של גוגל אדסנס היום, פשוט באימייל אחד אלינו אנחנו מאפשרים את זה, תכניסו קוד גוגל אדסנס שלכם, אנחנו לא רואים מזה כסף, וכל מהיחיד שאנחנו מפרסמים זה בדף הבית. וזה מספיק היום בשביל לממן את הפעילות השוטפת של בלוגלי. נאמר את זה ככה, אנחנו לא מרוויחים מזה, לא מפסידים עם זה, אנחנו נותנים את השירות שאנחנו רוצים לתת, ובאמת לתת לאנשים לדבר בעיקר. פרסומת בדף הבית מספיקה לכם לממן את ההוסטינג? כן. המימון המשפטי? המימון המשפטי ספציפי, בינתיים, חוץ ממכתבים מעורכי דין, לא נתבענו. ומי שנותן לנו היום את הייעוץ המשפטי, הוא בינתיים עושה את זה בחינם. אנחנו במצב טוב, אבל כנראה שזה באמת היה גומר אותנו עם ה... נכון להיום אנחנו עדיין עובדים על דאטאבייס אחד. אם הייתי אומר, אז היה אפשר להניח כמה משתמשים יש בבלוגלי, ואנחנו לא אומרים את המספר הזה היום. אנחנו... אני יכול להגיד כמה דברים על זה. הבעיה הכי נפוצה שמתועדת בפורומים של WordPress MU היא בעיה של, היא קאפ על 32 אלף משתמשים, והיא נגזרת מבעיות בדאטאבייס. אפשר, ויש לה גם פתרונות אגב, יש פתרונות בצורה של פיצול, של פיצול דאטאבייסים, של רידרים רייטרים, תשתית די תומכת בזה אם יודעים איפה להסתכל. שוב, הפורומים של וורדפרס מאוד מאוד עוזרים בתחום. אבל היום אותו VPS מוריד גם את הדאטאבייס הענקי שלו? כיום כן, כן. ועדיין עומד בזה. כמה משתמשים יש לכם היום? אנחנו לא חושפים את המספרים האלה. אבל צד שלישי, כאילו בעיתונות ובכלל מתייחסים אלינו בתור הבלוגיה השלישית בגודלה בארץ. אני אפילו לא יודע אם זה נכון, אבל ככה מתייחסים אלינו. שאלה, יש לכם משהו כמו יחסי חבר, נגיד תוכן שחשוף רק לחבר? כן, ניתן לחסום פוסטים ברמת מי שיודע את הסיסמה. יותר מזה, יש גם ניהול הרשאות. זה אחד הדברים שהתווספו בעצם היו קיימים גם בוורדפרס הבסיסי, כלומר מספר משתמשים והרשאות שונות. בוורדפרס MU זה מורחב על זה שאותם משתמשים ניתן, אפשר לתת להם שליטה ברמות שונות על יותר מבלוג אחד. ואז לחשוף אותם לצורך העניין האחרונה. עוד שאלות? שאלה אחרונה? יש איזה אירועים בולטים מבחינת השפעות של בלוגים, אתה יכול להגיד בלוגרים ספציפיים שיצא משהו שזה ברמה מאוד... יותר בהיבט המשפטי, כלומר, כן, אם לזה אתה מתכוון. כן, אז משתמשים שהחליטו שהם כותבים דבר כזה או אחר, שהביא למכתבים לא נעימים מעורכי דין, וכן. זהו, נשמח לראות אתכם בלוג ישראל, מי שרוצה לפתוח בלוג, להוריד, תודה רבה. תודה רבה לתום. כאן מועדות קצרות, ההרצאה הבאה מתחילה ב-12:30, יש 10 דקות הפסקה. מי ששילם בכניסה על חידוש חברות למקור, אפשר לקבל כבר את הכרטיסים. ותנו.